עכשיו אני ובר נראה קטע קצת לא חינוכי לילדים. לא! אבל נראה. תראי את הרוצח. No way. שאט תראי את הרוצח. מה? איפה זה? לא. רגע. אין מצב. לא, רגע. זה פה, בדיוק כאן צריך. לא רוצה. רגע. הנה זבוב. לא יעזור. טוב, תראו את הקטע שהרוצח הורג את החברים של שורטי. מי הראה את כל הסרטונים הארוכים האלה? זה כולה 4 דקות. פיס. אני אעלה את זה ליוטיוב. נהיה עשירים. ליוטיוב. יש לי חשבון שם. גם לי. עכשיו הרוצח יהרוג את בובי. יען יהרוג את בובי, אבל בובי הוא הרוצח. צבק פה לצבע אחר. לא, בסרטים אחרים מהבלונדינים. מכוערת אבל. דומה לזה, לא יודע. ותכף גם נראה את הקטע שהוא איים עליה, ואז ראו את הרגליים שלו מאחורי הספה. זה הקטע הכי מפגר בסרט לא. יש לך עיניים נפורות כאלה. עיניים גדולות. בום. וואי, מה זה משוגעת? מי? המטומטמת הזאת. איך זה שאף פעם לא מתה כל הסרט? נו, כמו סידני מהצעקה. כל החברים שלה מתים ורק היא חיה. טוב, עכשיו נעבור לקטע שסיפרתי לכם עליו עם הרגליים מאחורי הספה. מה זה? איפה זה? עכשיו צריך לחפש. לך לאבא. נו, סקרי מובי. פה יורד הרגליים? כן. מה במחשב? תהנו. יואו, אני זוכרת את הקטע הזה. איזה מפחיד זה. יואו, זה כאילו נתקע בה. כן, כאילו המצלמה נתקעה בה. כסמך כבד קצוץ. איזה מפחיד זה אומר כמה יואו. יואי, מה זה מטומטמת? זה התפקיד שלה, מה את רוצה? איזה דפוק! וואט? איך ידעת? I can see your feet. או שיט. Okay, turn around. Close your eyes. No biggie. טוב, לך ליוטיוב. וכולם יראו אותי ואותך. לא, בלי תיוגים העיקר. לא, זה לא יוטיוב, איך אפשר לתייג? איזה דפוקים אלה? לא, מיסטר קילר. No, Mr. Killer. I know. איך אני אוהבת את הקטע הזה, שהוא רוצח אותה? אני חייב להפסיק לשתות. חייבים למתוח מישהו ככה פעם. וואו, איזה פחד זה. תראי מה עשתה לסבתא, ראית עם סבתא? זרקה לה את הפסנתר. הלכה קצת. כן, איך פתאום נהיה להם כזה כוח? תראי איך הוא בורח פתאום. וואי, והסבתא תמות עכשיו. וואו, איפה לה את הפסנתר? יאללה ביי.